ואנחנו רוצים לעבור להרצאה של פרופסור דוד פסיג מאוניברסיטת בר אילן, שידבר על הטכנולוגיה כסופר אורגניזם ומה היא רוצה מאיתנו. האם הטכנולוגיה היא אורגניזם חי, ואם כן, מה היא רוצה מאיתנו? מה תפקיד האדם בלידת האורגניזם הזה? האם ייתכן וציוויליזציה חדשה הולכת ומתפתחת לצידו של האדם? ההרצאה תעסוק במאפייניה ותבחן את שלבי ההתפתחות בעתיד ואת השלכותיה על הטכנולוגיות העתידיות. קצת על פרופסור פסיג, חוקר עתידים, מתמחה בחיזוי טכנולוגי חברתי וחינוכי, הוא בוגר אוניברסיטת מיניסוטה שבארצות הברית, שם הוא סיים את התואר השלישי בחיזוי, והוא נחשב ליחיד במדינת ישראל המחזיק בתואר שלישי בחקר העתיד. הוא פרופסור מן המניין המכהן באוניברסיטת בר אילן, כראש המגמה לתואר שני ושלישי בטכנולוגיות תקשורת בחינוך, והוא עומד בראש המעבדה למציאות מדומה. מחקריו עוסקים בשיפור ההייקיו בעזרת טכנולוגיות תלת מימד, ומשקי מוח ומחשב. הוא מכהן כחבר במועצה הלאומית למחקר ופיתוח, וכן כחבר בוועדת שיפוט לאומית ובינלאומית הדנות בסוגיות בעלות השלכות ארוכות טווח. הוא יועץ לגופים עסקיים לאומיים ובינלאומיים בתחומי טכנולוגיות עתידיות ובעיתוד תהליכי קבלת ההחלטות שלהם. הוא יו"ר חבר חברת Future Code, העוזרת לארגונים לעתד את תהליך קבלת ההחלטות שלהם. הוא ההוגה ואחד המייסדים של חברת ThinkZ, המפתחת פלטפורמת תקשורת עתידית עבור IoT, Internet of Things. פרופסור פסיק כיהן במשך שנים רבות כיועצו של נציב הדורות הבאים בכנסת ישראל, שם הוא עסק בהטמעת חשיבת עתיד בהכנת חוקים בוועדות רבות. הוא פרסם ספרים רבים שהפכו לרבי מחר ותורגמו לשפות אחרות. אז בבקשה, פרופסור פסיג. תהיו קצת סבלניים איתי, כי זה ממש יומרני להגיד את מה שרשום שם, אבל אני אנסה תוך כדי הדברים גם להסביר איך אפשר לעשות חדשנות טכנולוגית בדרך אחרת, וגם קצת פרספקטיבה למה שאנחנו בעצם עוברים כרגע כציוויליזציה. אני אנסה לענות על שתי השאלות הללו. שאלה ראשונה זה, האם הטכנולוגיה באמת חיה, הגיעה כבר לשלב שהיא אורגניזם או סופר אורגניזם חי? שזה נשמע אולי מטורף, אבל אני אנסה להוכיח שזה לפחות עומד לפי הגדרה מה זה סופר אורגניזם ומה זה סופר אורגניזם חי. והשאלה השנייה כמובן זה מה המשמעות של כזו הבחנה לגבי איזה סוגי חדשנות אנחנו יכולים לעשות, איך אנחנו יכולים להשתמש בקונספט הזה כדי ללמד, כדי להכשיר, כדי כמובן לקדם את הארגונים שלנו הרבה יותר טוב. אלה שתי השאלות, אני ברשותכם רוצה להתחיל בשתי אנומליות שהביאו אותי להניח שאולי הטכנולוגיות שלנו, וטכנולוגיה נגדיר אותה, הגיעו כבר לאיזשהו שלב שאפשר לקרוא להם, או לקרוא לישות הזו איזושהי ישות שכבר מתפקדת כיצור חי. וכמובן, השאלה היא, אם זה יצור חי, מה היא רוצה מאיתנו? ואם אנחנו יכולים להקשיב לה. אבל תהיו סבלניים, אני לא עד כדי כך מטורף. בסדר? האנומליה הראשונה שהביאה אותי להנחה הזו היא שוודאי כל מי שעסק בפיתוח, כל מי שנמצא בסטארט-אפים יודע, כאשר יש איזשהו רעיון שעולה במוחו של מישהו או של איזושהי קבוצה, ההנחה היא שאותו רעיון קפץ כבר במוחם של רבים אחרים ברחבי תבל. וכשאתה בא להציג איזשהו רעיון, כדאי מאוד שתראה מה אחרים כבר עושים עם אותו רעיון. אחרת, אף אחד לא ייתן לך כלום. אז את האנומליה הזו אפשר כמובן להסביר בנקודת מבט סטטיסטית, 8 מיליארד איש היום ברחבי תבל, הרבה מאוד אנשים יצירתיים, מוחות אדירים, סביר להניח שרעיון צץ, אותו רעיון פחות או יותר צץ במקביל במקומות רבים. האנומליה השנייה, הרבה יותר, קצת יותר קשה להסביר אותה,
מבחינה סטטיסטית, והיא כאשר יש תגליות מדעיות מאוד חשובות, אנחנו היום יודעים שזה קורה בבת אחת במקומות שונים, בקבוצות שבכלל אין שום קשר ביניהם. זה כבר תגלית מדעית, זה כבר לא רעיון. והשאלה היא, האם אפשר להסביר את האנומליה הזו באיזושהי צורה? אני רוצה לתת השערה שאולי מסבירה מדוע זה קורה. אגב, זו תופעה שיש לה השלכות מרחיקות לכת. מי שעוקב אחרי תגליות מדעיות עם מאבקים בבתי משפט, כדי שיחליטו מי היה הראשון שהגיע לתגלית הזו. אז בואו נתחיל על ידי זה שאני לפחות אגדיר מה זה טכנולוגיה. אני מניח שכולכם מכירים את זה, אם כי לא הרבה אנשים בחוץ מכירים את ההגדרה מה זה טכנולוגיה. כולם חושבים זה משהו טכני, אבל זה בכלל לא כך. טכנולוגיה, השורש המילה זה טכנוס, זו אומנות ביוונית עתיקה. אומנות זו דרך, אחת מדרכי הבאה הכי עמוקות של הייצור האנושי. אנחנו מביעים בעזרת אומנות ודרכי הבאה אומנותיים שונים את הדברים הכי בסיסיים שלנו, החל מחששות וחרדות ופחדים ואהבות וסנאות ומלחמות, שיש אנשים שיודעים להציג את, את הסוגיות הללו בטקסטים, ויש כאלה שיודעים להציג את זה בצבע, ויש כאלה שיודעים להציג את זה בדרכים מדרכים שונות. האומנות היא אחת מדרכי הבאה הכי עמוקים שלנו. גם טכנולוגיה היא לא כלי עזר בהוראה. מי שמבין טכנולוגיה ככלי עזר בלבד, לדעתי מפספס רבות. זה כלי בעזרתו אנחנו יכולים להביע את הדברים הכי עמוקים שלנו והכי קשים להבאה, אם אתה משתמש בטכנולוגיות מטכנולוגיות שונות. זו פחות או יותר ההגדרה של טכנולוגיה היום במקומות שונים. עכשיו ברשותכם, בואו נגדיר את הישות הזו שאנחנו כרגע נניח שהיא ישות של סופר אורגניזם חי. סופר אורגניזם טכנולוגי חי. יש כבר אנשים שנתנו לשם. היא נקראת הטכניום, טכניום. ופחות או יותר, אם אפשר לתאר מה זה הדבר הזה, זו המערכת הטכנולוגית, המקבץ האדיר של טכנולוגיות שכולנו שעוטפות אותנו למעשה, שהיא מסיבית מאוד, היא רוטטת מאוד, היא כל הזמן אפילו משתנה, והישות הזו, המקבץ האדיר הזה של טכנולוגיות רבות מאוד, יכולות ליפול תחת ההגדרה של סופר אורגניזם. לא כל כך חי כל כך, אבל לפחות סופר אורגניזם, אבל אני אלך עם זה קצת יותר רחוק ולא אגיד שזה רק סופר אורגניזם. מי שהתחיל את השיח הזה זה קווין קלי, מי שמכיר את הדמות הזו יודע כמה הוא חשוב בהתפתחות של טכנולוגיות רבות כבר הרבה מאוד שנים. והוא כותב לו מעט ספרים, כמה ספרים הוא עוסק בסוגיה הזו. הספר העיקרי בה הוא התחיל לעסוק בסוגיה הזו, זה הספר שנקרא What Technology Wants, והוא מרחיב קצת את הסוגיה הזו ומפתח אותה. אני הולך לקחת את הרעיון שלו ולתת לו עוד איזה מקפצה הקטנה. בואו נגדיר מה זה סופר אורגניזם. מאוד קשה להגדיר מה זה סופר אורגניזם. אגב, יש ספר אחד בלבד שעוסק בסוגיה הזו. זה הספר הזה שמונח בפניכם, זה פחות או יותר ההגדרה של סופר אורגניזם. זה אוסף של סוכנים שפועלים יחדיו בתיאום כדי לייצר משהו הרבה יותר גדול מאשר הקולקטיב. אוקיי? פחות או יותר. כמובן, הקולקטיב הזה מבטא איזושהי אינטליגנציה מבוזרת, שבה הסוכנים האינדיבידואליים הללו מצליחים לייצר בעזרת צירוף גדול מאוד של משאבים, מצליחים לייצר איזה מטלה, איזה יעד הרבה יותר גדול מאשר כל אחד מהאנשים, מהסוכנים הללו מסוגל לעשות. זה פחות או יותר ההגדרה של סופר אורגניזמים, יש הרבה מאוד דוגמאות של סופר אורגניזמים, אני אריץ קצת פחות או יותר תמונות על מנת רק להמחיש, תחשבו על כזה דבר,
כמות אדירה של נמלים, שכל אחת עושה משהו אחר. נמלה שיושבת פה בקצה הזה, אני מניח שתסכימו איתי שבכלל אפילו לא מודעת שיש עוד נמלה שיושבת בקצה הזה ועושה משהו אחר לחלוטין. אבל יחדיו הם מייצרים אקוסיסטם מטורף, שמתפקד ומנקה ואנשים אוכלים ומוציאים משם גביעות של נמלים אחרות וכן הלאה. עוד, לא, יש הרבה מאוד סופר אורגניזמים היום שנופלים תחת ההגדרה של סופר אורגניזם חי. אולי סופר אורגניזם הכי גדול שיש היום בעולם זה שונית האלמוגים בצפון צפון מזרח אוסטרליה, כמות אדירה של אורגניזמים חיים, החל מצמחים וכלה בבעלי חיים, ויחדיו הם מייצרים איזה משהו בלתי רגיל. אגב, יש ויכוח גדול בספרות אם האנושות היא סופר אורגניזם. אוקיי? לא מעט אנשים אומרים, לא, אנחנו עדיין לא הגענו לרמה הזו של סופר אורגניזם אמיתי, אבל תחשבו על זה שגם אדם אחד הוא איזשהו סופר אורגניזם קטנצ'יק, הרבה מאוד חלקים שפועלים יחדיו על מנת שאפשר יהיה ללכת ולאכול ולישון ולקום ולאהוב ולסנוע ולעשות מלחמות לצערי הרב. אלה סופר אורגניזם. ההגדרה של סופר אורגניזם ממש פשוטה, יש כמה הגדרות, מי שמכיר את זה בביולוגיה, אספר לכם. הם צריכים, כדי שאורגניזם יהיה מוגדר כסופר אורגניזם, צריך שהוא יעמוד בפני ארבעת התנאים הללו, החל מביסות עצמי והרחבה של איכויות וכל הזמן דינמיות וחלב, וכמובן הדבר החשוב, שכל זה צריך להוביל לכך שתכונות חדשות כל הזמן צומחות באותו אורגניזם. והתכונות החדשות הללו הן ההתפתחות שלו שהופכת אותו למשהו כמו סופר אורגניזם. עכשיו בואו נראה טכנולוגיה. תראו איך התחלנו, משהו קטן, נתנו לזה צורה, הפך להיות פונקציה, ולאט לאט הוספנו עוד חומרים, והוספנו פונקציות לאותם חומרים, ולאט לאט לאט לאט, עד שתחשבו על כזה דבר היום שיש בו עשרות חלקים, אגב, טכנולוגיים שיחדיו, אתה עם קליק כזה, אתה יכול להכניס טילטה מהוק לתוך חלון. המקבץ הזה שיחדיו עושה משהו, זה התחלה של איזושהי תופעה שאני לא בטוח שאנחנו מבינים אותה עדיין היום. תיקחו לדוגמה רכב. היום רכב ממוצע, יש בו בין 15 עד 30 אלף חלקים יחדיו עובדים, כדי שאנחנו נוכל לשבת בתוך הדבר הזה, להקשיב לחדשות, ממוזגים, לדבר בטלפון, להגיע הביתה ולא לזכור אפילו שנסענו. זה דבר בלתי רגיל, ממש. אני כל הזמן התפלא איך הדבר הזה, איך הגענו לרמה הזו של טכנולוגיה. מישהו יודע כמה חלקים יש בתא אחד? יש פה ביולוגים? כמה עברונים יש בתא אחד, מישהו יודע? תא אחד. ממוצעים, מאות? 13 בלבד. אוקיי? ותחשבו שיחדיו זה דבר מדהים. אגב, בגוף האדם יש בערך כ-200 סוגים שונים של תאים. אז שתחשבו שכל תא יש לו קצת יותר לפעמים, קצת פחות לפעמים, אבל סך הכל מקבץ קטן של עברונים יוצרים יצירה בלתי רגילה. החל מתיקון וחלה בגדילה ושכפול, ואולי, וזה מה שאנחנו קוראים דבר חי. עכשיו, זה נשמע לכאורה אבסורדי לומר, אבל זה מכונה, זו טכנולוגיה. איפה השכבה הזו של חיים, עוד ייקח לנו סביר להניח הרבה מאוד זמן כדי להבין איך חיים, מה שאנחנו קוראים חיים, נוצרים כתוצאה מכזה דבר פעוט, אוקיי? עכשיו, אני ארוץ ברשותכם רק כדי להראות לכם שבאמת המין האנושי כבר הגיע לשלב שבו הצלחנו לייצר כמות אדירה של טכנולוגיות שיחדיו, פה בחדר הקטנצ'יק הזה, אלפי טכנולוגיות. אני אוכל אפילו לומר עשרות אלפי חלקי טכנולוגיות פועלים יחדיו
כדי שאתם ואני נוכל לשבת בנינוחות ולהקשיב אחד לשני באיזושהי צורה. וכבר אנחנו לא מודעים לזה. וכבר יהיה אי אפשר, אף אחד מתוכנו לא יוכל להתחיל לבנות את זה מההתחלה ועד הסוף. זהו. אנחנו כבר יושבים על הרבה מאוד דורות לפנינו, שבלתי אפשרי יהיה לשחזר את זה. עכשיו בואו ניקח את הדוגמה הכי קיצונית. אוקיי? חלילה, חלילה, תחשבו שקורה משהו והמין האנושי נעלם. רחוב של עיר, ברחוב אחד היום יש עשרות אלפי טכנולוגיות יחדיו שפועלות על מנת שכל מי שהולך ברחוב הזה ובא לו לשתות או בא לו לאכול, הוא יכול להיכנס, הוא יכול לקנות, הוא יכול לתקשר, הוא יכול לעשות השקעות בבורסה, הוא יכול לעשות הכל תוך כדי נסיעה ברחוב אחד, למעלה, למטה, מתחת לקרקע, כמות אדירה של טכנולוגיות שפועלות יחדיו. עכשיו דמו לעצמכם שהמין האנושי חלילה נעלם. האם הרחוב הזה ימשיך לחיות? ימשיך להתנהל? ימשיך לעבוד? הכל יזרום? אני חושב שכן, עד שהאנרגיה כמובן תיפסק. אוקיי? זה כמו גוף האדם, לא תיתן לו לאכול כמה ימים, גם הוא פוסק. עכשיו תחשבו שאנחנו כבר מגיעים לשלב שבו האנרגיה מתחילה לייצר את עצמה בצורה אוטונומית. אז זה ייקח הרבה יותר זמן עד שהדבר הזה ישבוק חיים או יתקלקל ואף אחד לא יתקן אותו, אם כי יש כבר הרבה מאוד טכנולוגיות שיכולות לתקן גם את עצמה. אז סביר להניח שקורה פה משהו, השאלה אם אנחנו מבינים מה המשמעות של זה. אוקיי? עכשיו, זו דוגמה של קונספט של עיר עתידית. אוקיי? תחשבו על כמות אדירה של טכנולוגיות שמשולבות יחדיו עם הטבע, עם צמחים, עם בעלי חיים, אנשים שנמצאים בתוך הבניינים הללו וחיים יחדיו ואוכלים יחדיו ואוהבים יחדיו ומביאים דורות אחרים. זה דבר בלתי רגיל. אין ספק שזה סופר אורגניזם חי. לי מבחינת, לפחות לפי הגדרה של סופר אורגניזם, זה דבר בלתי רגיל. עכשיו אני מקווה שהייתם סבלניים איתי עד היום, אני מקווה שהבנתם, שלא הבנתם שאני עד כדי כך אהבל. אוקיי? אני לא חושב שטכנולוגיות הן באמת חיות, או לא נגזים, אבל אני רוצה להשתמש ברעיון של קלוד לוי שטראוס, שאמר את הדבר הבא. הוא אמר שמיתוס הוא הסטרוקטורה החשובה ביותר, בעזרתה אנחנו מחברים הרבה דברים כדי לייצר ציוויליזציה וכדי לייצר תרבות מתקדמת. בעזרת המיתוסים אנחנו עובדים. אני רוצה להפוך את הרעיון הזה למיתוס ולהפוך אותו לכלי עבודה. בעזרתו אנחנו יכולים לחדש טכנולוגיות מסוג חדש, להבין אחרת את האינטראקציה שלנו עם הכלים שאנחנו מפתחים. אגב, אני מניח שחלקכם לפחות הסכימו, מה המיתוס הכי משמעותי שהייצור האנושי פיתח? כסף? אתה נמצא בעולם המערבי, הבנו. מה? אלוהים, נכון. עכשיו אני עם טיפה, לא להיבהל. אין ספק שאם לא היה אלוהים, היה צריכים להמציא אותו, נכון? לא אני אמרתי את זה. ללא המיתוס הזה, סביר להניח שהרבה מאוד עמות מידה וערכים והרבה דברים שבעצם בונים אותנו יחדיו ועושים אותנו לציוויליזציה, היה קשה להשיג ללא זה. אני תמיד הייתי מתפלא, איך יכול להיות שהלבנים הללו, חכמים כאלה, חשבו שיש למעלה שם בשמיים כמה אנשים עם חניתות שרבים ביניהם כדי שאנחנו נאהב אותם. מה זה הדבר הזה? מה עד כדי כך הם היו מטומטמים? לא, זה מיתוסים בעזרתם הם הבינו את הטבע, בעזרתם הם ניסו להבין איך אפשר לשפר ולטייב את החיים שלהם. סוגיה אחרת יותר מעניינת שמצאתי לאורך הרבה זמן, כל הזמן זה שיגע אותי, איך יכול להיות תרבויות מאוד חכמות בהיסטוריה של המין האנושי, לקחו איזו חתיכה של עץ, גילפו פנים ואמרו זה אלוהים. והשתחוו לזה ורבו על זה, איך יכול להיות? עד שמצאתי מישהו שפתר את הבעיה הזו. הוא מצא שלאורך אלפי שנים בתרבויות שונות, כל הפסלים הללו, העיניים שלהם
יותר גדולות מאשר הפרצוף שלהם. אין יחס בין הפנים לבין העיניים. ואז הם באו שם עם איזה הנחה מאוד מעניינת, אמרו, לא, הם לא חשבו שזה אלים, אלא בעזרת הפסלים הללו הם עשו אוטוסוגסטיה, הם נכנסו לתוך עצמם כדי לפתור בעיות, בעזרת מיתוס כזה של חתיכה של עץ. זה לא שהם היו מטומטמים. אז אני רוצה לקחת את הרעיון הזה ולהקפיץ אותו אל, ולהפוך אותו לכלי בעזרתו אנחנו יכולים לעבוד. אוקיי? זה המאפיינים של מערכות בתהליכי, מערכות אורגניזמים גדולים בתהליכים אבולוציוניים. זה מתחיל ממערכות מורכבות, מגוונות, התמחות, אני פשוט אין לי זמן. אני רוצה שתשימו לב לשלב הזה. מערכת הופכת בשלב מסוים, אחרי שהיא עוברת כמובן את השלבים הללו, היא הופכת למה שאנחנו קוראים לו סנצ'יאנס. היא מתחילה להרגיש את את העולם שמסביבה. להרגיש את העולם שמסביבך, זה השלב שבו אתה הופך להיות כנראה לאורגניזם חי. אחרי זה כמובן, ככל שאתה ממשיך לצמוח, וממשיך לייצר מהצמיחה הזו עוד יותר תכונות, ותכונות מורכבות מאוד, אז אתה הופך להיות לסופר אורגניזם. עכשיו, מי שפה גם כן מכיר את הממלכות בטבע, יודע שיש פחות או יותר שש או שבע ממלכות מחולקות לפי תחומים, החל מחד תאיים וכלה בבעלי חיים. אני רוצה להוסיף מיתוס שיש עוד ממלכה בטבע. הממלכה הזו, אנחנו פיתחנו אותה, נכון, שזה דבר שונה ממה שקרה עד כה, אבל אני יכול להשתמש גם במה שפיתחתי ככלי בעזרתו, אני אמשיך לפתח. אוקיי? וכמובן, השאלה שנשאלת כתוצאה מזה, זה מה תפקידנו? אנחנו פיתחנו את זה. אז כמו שהורה הביא לעולם צאצאים, והוא דואג לו, והוא נותן לו כלים, והוא מפתח אותו, ובהתחלה הוא מחזיק לו את היד, ולוקח אותו לכל מקום. ומי שהורה טוב יודע שבשלב מסוים, כאשר הילד או הילדה הזו גדלים, כדאי לך, מאוד כדאי לך, לתת לילד הזה אוטונומיה להוביל אותך, ללמד אותך, להוסיף לך. ומי שנמצא בעסקים יודע, אוי לא, למי שהוא לא מכין את הילד שלו לקחת את מקומו, ולעשות דברים חדשים לחלוטין מאשר עשית עד היום. פחות או יותר, ככה אני הייתי רוצה להתנהג עם הטכנולוגיות שאני מפתח, וכמובן השאלה היא, לא רק איך אני מפתח אותם, אלא איך אני למד להקשיב למה שהם רוצים. זו השאלה הכי מעניינת אותי. ואם אפשר להקשיב למה שהטכנולוגיות מדברות אלינו, אגב, זה פותר לי את הבעיה, איך באותו, לפעמים זה אותם ימים, קבוצות שונות בעולם, עולות על תגליות מדעיות. יכול להיות שהטכנולוגיות מדברות אלינו, ומי שיש לו כלי הקשבה, אז הוא שומע. לפעמים זה קורה כמה קבוצות, כמה אנשים בבת אחת שומעים מה שהם רוצים. זה פחות או יותר המיתוס. עכשיו, כמובן, אנחנו מגיעים לסוגיות הכי קשות, זה אם יש טכנולוגיה רע או לא. זה לא טכנולוגיות רעות, זה אנחנו רואים, אם מי שמשתמש בטכנולוגיות לרוע, זה לא הטכנולוגיה. אוקיי, זה צריך תמיד לזכור את הדבר הזה. אוקיי? כבר עד כה הטכנולוגיות נתנו לנו כמות אדירה של יתרונות, ואני לא צריך אפילו לעבור על זה, מספיק שתעברו על זה, ותראו איזה דברים מדהימים הטכנולוגיות שלנו כבר מאפשרים לכולנו היום. עם תופעות לוואי כמו כל דבר. גם בטבע, גם סופר אורגניזמים שלהם תופעות לוואי. כן, אבל אני תמיד מתפלא על האנשים שאומרים, הטכנולוגיות לא מאפשרים לנו יותר לדבר אחד עם השני, ולתקשר אחד עם השני, ולהראות אמפתיה אחד עם השני. לצערי הרב, אני לפחות לא נמצא שם. אני חושב שהטכנולוגיות מאפשרות לנו קשרים שלא דימינו אותם לעצמנו.
ומי שנמצא ממש בטכנולוגיות רואה איך אנחנו היום יוצרים קשרים, אנשים בכלל שלא חשבנו שאפשר בכלל להיות מודעים לכך שהם קיימים. אוקיי? בואו תראו באיזה שלב בעצם אנחנו נמצאים כציוויליזציה בתהליך הזה. אוקיי? ככה בדרך כלל טכנולוגיות סופר אורגניזמים מתפתחים. בהתחלה הם עושים פעילות שמשכפלת עצמה בכמויות גדולות, אחרי זה מתחילות להיות אוטונומיות, ואחרי זה מתחילות להיות תבוניות. אוקיי? אנחנו נמצאים בשלב שבו אנחנו מביאים את הכלים שאנחנו מפתחים לביניים הזה, לשלב הביניים הזה, שבו אנחנו מתחילים לתת לכלים שלנו להפוך להיות יותר ויותר אוטונומיים. בסופו של דבר, הכלים שלנו יהיו גם תבוניים. מה שאנחנו היום קוראים לו AI, זה התחלה של התחלה של משהו הרבה יותר גדול, זה לא תבונה אמיתית. זה לא תבונה אמיתית, זה חיקוי של מה שאיך שאנחנו מבינים מה זה תבונה. אנחנו עוד נלמד על עצמנו עוד הרבה מאוד בעתיד. אוקיי? וכמובן, הדבר היותר חשוב, זה בתהליך הזה של יצירה של סופר אורגניזם, גם מתפתחת תודעה. שזה הדבר באמת המייחד. תמיד שואלים אותי, מה אתה חושב על AI? אני אומר, מה זה? AI זה בסך הכל עוד איזה שלב שאנחנו עושים בהתפתחות של המין האנושי. מה עשינו בסך הכל עד היום, משך אלפי שנים? קודם כל, לא קיבלנו כעובדה את הנתונים הפיזיולוגיים והקוגנטיביים שלנו. לא קיבלנו את זה כנתון. אנחנו כל הזמן שואפים לדחוף את המעטפת. בהתחלה חשבנו שאנחנו יכולים לרוץ, אמרנו, מה זה לרוץ 8 קילומטר בשעה? אנחנו רוצים הרבה יותר. ואז עלה במוחנו לקחת איזו חתיכה של אבן עגולה ולהפוך אותה לאבן, לגלגל, שמוביל אותנו היום מקצה עולם לקצה עולם במהירויות אדירות. תמשיכו את זה הלאה. אחר כך אמרנו, מה זה השריר הזה? זה כלום. אני רוצה כוח יותר רע. ואז אנחנו מפתחים כלים שהופכים להיות יותר חזקים, עד לטרקטורים שמזיזים הרים. ואחר כך פיתחנו כנפיים, מה שאין לנו. ולא צריך לספר לכם מה אנחנו עושים עם זה. במאה ה-20 הגענו לשלב שבו אמרנו, אוקיי, הצמנו את הפן הפיזיולוגי שלנו, אבל הפן הקוגניטיבי שלנו זקוק גם כן למשהו. ואז אנחנו אומרים לעצמנו, מה זה יכולת הזיכרון הזה? זה לא מספיק. אני רוצה זיכרון יותר גדול. ומגיעים לשלב שבו כל אחד מאיתנו מחזיק את כל המידע של המין האנושי בכף יד. אבל גם זה לא מספיק. אני רוצה לאבד אותו, את המידע הזה. אני רוצה שהמידע הזה יתחיל לעבוד בשבילי. לא שאני רק אגש אליו. תחשבו הדבר הזה של גוגל. אני נכנע, כל מילה שאני מחפש, אני צריך לעשות דוקטורט עליה. אני רוצה שהטכנולוגיה כבר תעשה את העבודה הזו בשבילי. איך היא עושה את זה? זה השלב שאנחנו נמצאים בו. אנחנו חושבים שהתבונה שלנו זה היכולת לארגן חלקיקי מידע באיזשהו סדר. זה המודלים שאנחנו נמצאים בהם כרגע של AI, אבל זה לא תבונה אמיתית. היא מייצרת הלוסיניישן, הנה, שמעתם לפני רגע. כבר תופעה ידועה, היא ממציאה דברים. אגב, כמו מומחים רבים, ממציאים כל הזמן דברים. כשהם לא יודעים, אז אומרים את זה יפה. זה לא מה שמאפיין אותנו. היכולת הזו, לא נכון. מה שמאפיין אותנו זה השלב ההוא, הגדול. זה שאני יודע שאני יודע. המדע רק כרגע מתחיל לנסות להגדיר מה זה תודעה. אנחנו לא יודעים, לא יודעים איפה היא נמצאת, לא יודעים מה היא מכילה, לא יודעים מאיפה היא הגיעה, לא יודעים לאן היא הולכת, לא יודעים כלום. זה הדבר הייחודי שלנו כיצורים אנושיים. עוד לא התחלנו את המהלך הגדול שלנו כיצורים תבוניים. אנחנו רק מחכים כרגע קצת מהיכולות שלנו. זה לא אמיתי, שתדעו. הדרך עוד ארוכה, ארוכה. אני יכול לגלות לכם שבסוף אוגוסט יוצא לי ספר חדש שעוסק בשלב הבא של התודעה האנושית. ואיזה מדעים אנחנו נפתח, ואיזה טכנולוגיות כתוצאה מזה אנחנו נפתח, ואיך זה ישנה את הציוויליזציה שלנו. הכל הולך להיות שונה. 100 שנה, תחשבו לפני 100 שנה איך המקום הזה נראה.
תעזבו את המקום הזה, תלכו ללונדון, תלכו לניו יורק, איך זה נראה. 100 שנה, עכשיו תחשבו 100 שנה שבו אנחנו נשאיר את הכלים שלנו לעשות בשבילנו הרבה דברים תבונים ונתפנה לטפל בתודעה הזו ולשכפל אותה ולפתח אותה בכלים שלנו. אלה האפליקציות האמיתיות. זה, בזה אנחנו נעסוק בעשורים הבאים, וכבר יש לא מעט חברות שעוסקות בזה. אולי אני אגיע לזה קצת. לא רק זה, הגענו כבר לשלב שבו אנחנו מתחילים למדוד את התודעה. יש כבר כלי מדידה. המטרה בהתחלה כמובן זה למדוד את האנשים שיושבים, ששוכבים על מיטה לפני ניתוח, לראות אם הם מודעים, הם לא רק משותקים. יש תמיד אחוז מסוים קטן שאפילו שמשתקים אותם, ואפילו שאנחנו יודעים היום שיש חומר מסוים שלכאורה מבטל את התודעה או שם אותה בשינה, אנחנו יודעים שיש כאלה שהחומרים האלה לא עובדים עליהם. ושמעתם על זה לא מעט, זה כלים שמתפתחים על מנת לנסות למדוד ממש אם הבן אדם הזה ער, ויש כבר מכוונים ויש כבר תיאוריות, איך בודדים את זה, איך זה קורה בדיוק במוח, עולם בפני עצמו. ויש הרבה מאוד כלים, פה אני מראה לכם רק כלי אחד, שהולכים ומתפתחים. אנחנו מתחילים לעשות את זה עם הבן אדם, ואנחנו מתחילים אולי גם לשכפל את זה בכלים שלנו. אנחנו מייצרים כלים ברמה שמעט מאוד אנשים יכלו לזהות לפני כמה שנים בלבד. תמיד הפחדנו את עצמנו כאשר פיתחנו משהו. תחשבו, הראשונים שפיתחו גלגל, איזה פחד זה היה. אמרו, זהו, נגמרה המין האנושי, זהו. המין האנושי גמר, עכשיו כולם ייפלו, ישברו את הרגליים ואת הראש. תחשבו על פעם ראשונה שיצרו חץ ויכלו לראות אותו מרחוק, אמרו, אוי ואבוי, עכשיו אי אפשר בכלל להתקרב אחד לשני. כל הזמן היינו כאלה. אנחנו יצור מפוחד, וזה מצוין. זה מצוין שאנחנו מפוחדים, ובגלל הפחד אנחנו כל הזמן דוחפים את המערכת שלנו. אוקיי? אני סוגר ברשותכם, מי שעדיין לא מכיר את הספר הזה, איך הוא לקרוא אותו, הוא מכסח אמנם את הדתות, הוא אומר שהוא נגמר הדתות בעולם, אבל כל מה שסיפרתי לכם, הוא מביא את זה באיזה סיפור נחמד. אני אספר לכם על חברה אחת שמנסה לממש את זה בדרך חדשה, את כל הרעיון הזה להתייחס לטכנולוגיות כאיזה משהו חי, ולייצר מוצרים שיעזרו לכולנו. אוקיי? אני מניח שכולכם שמעתם מה זה IoT, אנחנו מדברים על מושג אחר שנקרא Social IoT. אוקיי? יש כבר ספרות גדולה מאוד. הרעיון הוא כזה, IoT כולכם מכירים, סנסורים שנמצאים במקומות מסוימים, שכל הזמן עושים פינגים ושולחים מידע, עכשיו חם, תסגור את התריס. זה IoT רגיל. זה כלום. כשאתה מסתכל וחושב על טכנולוגיה כסופר אורגניזם חי, אתה יכול לעשות עוד מהלך בהתפתחות הזאת. אתה יכול להגיד, מה זה הדבר הזה? כל אחד שולח נתון. לא, אני רוצה שהחפצים שלנו יתחילו לעשות סוציאליזציה אחד עם השני, כמו שבני אדם עשו. מה בני אדם? מה עשינו? למה הפכנו לציוויליזציה? זה בגלל שבהתחלה התחלנו לייצר קשרים אחד עם השני, לחלוק, לתת אחד לשני, ולאט לאט אנחנו יצרנו ציוויליזציה עם הסכמי סחר בינלאומיים ועם תרבויות ובלתי רגילים. אז גם חפצים, אנחנו נעזור להם להיות ציוויליזציה, שיתקשרו אחד עם השני, לא שאנחנו נגיד להם מה לתקשר, הרי כשאני פוגש מישהו, אין איזה אלגוריתם שאומר לי מה אני צריך לומר, מה אני צריך לתת לו, שום דבר, זה הכל כזה ריקוד, שלום, מאיפה אתה, מה אתה עושה, אתה מכיר את זה, ולאט לאט נוצרים חיים. חדשים, קשרים, עם רעיונות חדשים, רק מהאינטראקציה הזו שאף אחד לא בנה אותה באלגוריתם. זה מה שאנחנו יכולים לעשות עם החפצים שלנו. כשהם התחילו לדבר עם השני, אם אתם רוצים בפשטות, אז אני אתן לכם משל, לסיים. יש לי עוד זמן. דקה? מצוין. רעיון פשוט, תחשבו על זה, כולנו יש וואטסאפ בידיים.
אוקיי? זה בעצם פלטפורמה עליה אנחנו, שלום, מעניינים, שומרים, שולחים מידע, שולחים תמונות, שולחים זה, אף אחד לא יצר שם איזשהו flow chart של תקשורת. יש כבר חברות שמתחילות לבנות וואטסאפים לחפצים, כדי שהם יגידו, נגיד, אתן לכם דוגמה, חלון נשבר באיזושהי שכונה, אז הסנסור של החלון שולח לכל החלונות בשכונה, אומר להם, יכול להיות שיש פה איזה גנב שנכנס, תסגרו מהר את מה שאתם עושים, את התריסים שלכם או את החלונות שלכם. זה הדבר הפשוט, הדבר היותר מורכב ומסובך, תחשבו על זה שיש לך רכב אוטונומי, ואתה שולח את הרכב האוטונומי הזה להוציא את הילד שלך מהגן. בלתי רגיל. הדבר הכי יקר שלי, אני משאיר את זה לחפץ. איך אני יוצר רמת אמון לטכנולוגיה כדי שאני אוכל לתת לה את הילד שלי לכמה דקות שיוביל אותו מהגן לבית? זה בעצם מה שקורה. אני לפעמים גם לאימא שלי אני לא נותן להוציא את הנכדה שלי. אני צריך שזה יהיה החבר הכי טוב, החברה, השכנה הכי טובה, שיש לי את האמון הכי, הדבר הכי יקר. איך אני יוצר לחפצים שלי מכוון של אמון? כדי שכשהרכב הולך להביא את הילד שלי, אני בטוח שהילד יבוא הביתה. שאם חלילה קורה לרכב הזה משהו בדרך, הוא ידע לטפל בילד שלי הזה. הוא יודע להעביר את הפקודה לרכב אחר וכן הלאה, אבל זה רק דוגמאות קטנות שתקצר העירייה מלתת לכם אותה. כשאתה מסתכל מהצד השני של הטכנולוגיה לבן אדם, לא מהבן אדם אל הטכנולוגיה, אתה יכול לראות משהו אחר לחלוטין, ולהיות בקשב לתדרים אחרים ולהמציא, ומכיוון שהזמן נגמר לי, אז ברשותכם, אין לי זה, אני לא אראה לכם את הסרטון שעושה את זה, כי נגמר הזמן, אוקיי? אנחנו יכולים כרגע בעזרת מיתוס כזה להנהיג את עלייתה של ציוויליזציה חדשה, ממלכה חדשה בטבע, בעזרת מיתוס. והמיתוס הזה יעזור לנו לעשות דברים מדהימים, גם בהוראה, כי אנחנו יכולים להשתמש בהרבה מאוד טכנולוגיות שיעשו קשרים בין אנשים, בין כמובן חלקי מידע, בין תובנות, והדבר הכי חשוב כמובן זה להעצים את התודעה של כולנו. תודה רבה. דקה שתיים לשאלות לפני שיוצאים. אז אם יש שאלה מוזמנים. יש מישהו שרוצה לשאול? כן, מעניין. לא יודע. יש? כן, בבקשה. אנחנו כאן ממוסדות להשכלה גבוהה ומרגישים שאנחנו בטלטלה מאוד מאוד רצינית גם בתחום ההוראה, הלמידה של התלמידים, הערכה, אולי בכל זאת איזושהי תובנה בעניין הזה. לעניות דעתי, אנחנו לקראת השלב שבו מה שאנחנו נצטרך להעביר לדורות הבאים זה לא ידע, זה לא מיומנויות קוגניטיביות, אנחנו עדיין באותו שלב של זה, אלא אנחנו נצטרך להעביר להם העצמה של התודעה שלהם. עכשיו זה נשמע רחוק מדי כרגע לומר את זה, אבל תתחילו לחשוב שהכלים שלנו יכולים להעצים את המודעות של עצמנו לעצמנו.